טוב רבותיי, רק משהו קטן, מדרש כבר הרבה מדברים עליו, זה לא סוד, אבל לפחות נקרא אותו, הלכות שמעוני על ישעיהו פרק ס', הוא אומר ככה על פסוק קומי אורי קיבה אורך, וכבוד אדוני עלייך זרח. אז הוא אומר, אמר רבי יצחק, שנה שמלך המשיח נגלה בו, כל מלכי אומות העולם מתגרים זה בזה. מלך פרס מתגרה במלך ערבי, מסבירים שזה איראן, במלך ערבי זה ערב הסעודית, כי הם כועסים שהם רוצים ערב הסעודית להתנתק לכיוון המערב ולעשות שלום איתנו, הם רוצים שהם יישארו בצד שלהם. זה בדיוק המתנדנדת ערב הסעודית. והולך מלך ערבי, ערב הסעודית, לארם או לאדום, כלומר לארצות הברית, ליטול מהם עצה. מה עושים? ליטול עצה מהם. ומלך פרס מתעצבן, חוזר מלך פרס ומחריב את כל העולם. וכל אומות העולם מתרעשים ומתבהלים ונופלים על פניהם ויאחוז אותם צירים כצירי יולדה. וישראל מתרעשים ומתבהלים ואומרים, להיכן נבוא ונלך? להיכן נבוא ונלך? ואומר להם, בניי, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, בניי, אל תתייראו. כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילכם. מפני מה אתם מתייראים? אל תיראו, הגיע הזמן גאולתכם. ולא כגאולה ראשונה, גאולה אחרונה. כי גאולה ראשונה, היה לכם צער ושיעבוד מלכויות אחריה. כן, אחריה עוד שלטו בנו. פרסים, יוונים, רומאים, לא משנה. אבל גאולה אחרונה, אין לכם צער ושיעבוד מלכויות אחריה. לא יהיה מעצמה מעלינו. שנו רבותינו בשעה שמלך המשיח בא, גם זה מוכר לכם, עומד על גג בית המקדש, והוא משמיע לישראל ואומר, ענבים, הגיע זמן גאולתכם. ואם אין אתם מאמינים, ראו באורי שזורח, שזרח עליכם. מאיפה לקחו את זה? מהפסוק קומי אורי כי בא אורך, וכבוד אדוני עלייך זרח. אני ממשיך טיפה. ואומות העולם באים ומלחכים עפר מתחת רגליו של מלך המשיח, שנאמר, ועפר רגלייך אל אחיך. ובאים כולם ונופלים על פניהם לפני משיח ולפני ישראל ואומרים, נהיה לך ולישראל עבדים, וכל אחד מישראל 2,800 עבדים יהיו לו. שנאמר, בימים ההם אשר יחזיקו 10 אנשים מכל לשונות הגויים והחזיקו בכנף איש יהודי. כן, 10 גויים, 70 לשונות, 70 כפול 10, 700, 4 כנפות יש לציצית, אז 700 כפול 4, 2,800. 800. הם יבואו. שנו רבותינו עתידים לאבות העולם לעמוד בניסן, אבות העולם עכשיו, ואומרים לו, למשיח, אפרים, משיח צדקנו, אברהם, יצחק ויעקב אומרים לו, אפרים, משיח צדקנו, כן, אפרים זה הצאצא של רחל אמנו, כמו יהושע בן נון, כמו רוב השופטים, אם תרצו כמו שאול, ואם תרצו כמו מפאי, כמו שהסברנו לפני שנה וחצי, שנתיים. אף על פי שאנו אבותיך, אתה טוב ממנו, שסבלת אבונות בנינו ועברו עליך מידות קשות ורעות. כלומר, הכוונה, התכוונתי שזה משיח בן יוסף לסוגיו. כל אלה שמחזיקים את עם ישראל ומקיימים את המדינה. כן? רגע, שנייה, איפה הייתי? ועברו עליך מידות קשות ורעות, מה שלא עברו על הראשונים ועל האחרונים, והיית שחוק ולעג באומות בשביל ישראל. וישבת בחושך ואפלה, ועיניך ולא לא ראו אור, וצפד אורך על עצמך. זה פסוק מאיכה. האור שלך התייבש עליך, מכאן המציאו את המחלה שנקראת צפדת, טטנוס. מהמילה הזאת, היחידאית בתנ״ך, צפד אורם על עצמם. וצפד אורך על עצמך וגופך, היה יבש כעץ, ועיניך חשכו מצום, וכוחך יבש כחרס. וואו, איזה יופי. אני מסיים. וכל אלו מפני אבונות בנינו. רצונך יהנו בנינו מטובה זו שהשפיע הקדוש ברוך הוא לישראל, שמא בשביל צער שצערת עליהם ביותר וחבשוך בבית האסורים. אין דעתך נוחה מהם? אומר להם, מי זה אומר להם? אומר להם משיח בן יוסף, אבות העולם. כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילכם ובשביל בניכם, שיהנו מטובה זו שהשפיע הקדוש ברוך הוא על ישראל. ואומרים לו אבות העולם, אפרים, משיח צדקנו, כלומר משיח בן יוסף, עוד לא משיח בן דוד. תנוח דעתך שהנחת דעת קונך ודעתנו. כלומר, הרגעת אותנו.
אמר רבי שמעון בן פזי, באותה שעה מגביה הקדוש ברוך הוא למשיח, כלומר את המשיח. איזה משיח? משיח בן יוסף. עד שמי השמיים, הוא פורס עליו מזיב כבודו, מפני אומות העולם, מפני פרסים הרשעים, פרסים, זה האיראנים, בגדול. זה כבר, זה גם אותיות של אפרים, סליחה, אני חייב להגיד את זה. עכשיו שמתי לב, כלומר לפני כמה דקות. אפרים, פרסים, כן? אפרים, יכול לקחת את את הסמך הזאת, כן? להגיד שהיא כמו אפרים, כמו סמך. אפרים, פרסים זה כמעט אותם אותיות. הפרסים הרשעים אומרים לו, האיראנים, אפרים משיח צדקנו? הווה דיין על אלו ועשה בהם מה שנפשך חפצה, שאלמלא רחמי שגברו עליך ביותר כבר איבדוך מן העולם ברגע אחד. כן? שנאמר, אבן יקיר לי אפרים, אנחנו מרחמים עליך מן השמיים, בגלל זה אתה מצליח. לא בגלל שאתה כזה, למה? רחם הרחמנו, שני פעמים כתוב. אלא רחם בשעה שהיה חבוש בבית האסורים, שבכל יום ויום היו מרחרקים שיניהם, ומרמזים בעיניהם ומנענים בראשיהם ומפתירים בשפתותיהם. שנאמר, כל רואי ילעיגו לי, יפתירו בשפה יניעו ראש, בכל המזמור, רחם הרחמנו, בשעה שהוא יוצא מבית האסורים, זה בעצם יוסף יוצא מבית האסורים, יוצא מהבור, שלא מלכות אחד ושתי מלכויות באים עליו, אלא 140 מלכויות מקיפים אותו. ואומר לו הקדוש ברוך הוא, אפרים משיח צדקי, זה בעצם מדינת ישראל של היום, אל תירא מהם, כי כל אלה ברוח שפתיך ימותו, שנאמר ברוח שפתיו ימית רשע. צריך להתקדם עוד דרגה, ממשיח בן יוסף למשיח בן דוד, ועליו יותר נאמר ברוח שפתיו ימית רשע. מיד הקדוש ברוך הוא עושה לו למשיח שבע חופות של אבנים טובות ומרגליות, וכל חופה וזמרגדין, וכל חופה וחופה נמשכים מתוכה ארבע נהרות של יין וחלב, ודבש ואפרסמון טהור, ומחבקו הקדוש ברוך הוא בפני הצדיקים, ומכניסו לחופה, ורואים אותו את כל הצדיקים, ואומר להם הקדוש ברוך הוא, צדיקי העולם, עדיין לא נטל אפרים משיח צדקי חצי צערו. עדיין לא קיבל על חצי ממה שהוא עבד. עדיין יש לי מידה אחת שאני נותן לו, שלא ראתה עין מעולם. שנאמר, עין לא ראתה, אלוהים זולותיך. באותה שעה קורא הקדוש ברוך הוא לרוח צפונית ולרוח דרומית. אם תרצו זה חיזבאללה ועזה, או רוסיה ו... כן, מדרום צפון. אומר להם, כבדו ורבצו לפני אפרים משיח צדקי, תטטו בבקשה את האדמה, תעשו שטיח אדום, בכל מיני בשמים שבגן עדן, שנאמר, אורי צפון ובואי תימן, הפיחי גני יזלו ושמיו. אורי צפון נאמר על הקורבן העולה, שהוא נמצא בירקתי צפון. וירקתי צפון, כידוע, זה גוג הצפוני, שזה רוסיה, שזה צפון קיצוני. יש צפון ויש צפון קיצוני, הרגליים של הצפון. אז גם בירושלים מקריבים את הקורבן העולה כנגד הצפון, שמשם תיפתח הרע, שמשם גם אין חומה. שם זה פרוץ, שם זה חלש, שם זה השמאל, שם זה הגבורות, איזה מילים שאתם לא רוצים, זה קודים. ובעצם ככה מנצחים בעזרת השם שלנו. כי המילה ירקתי צפון נמצאת רק על ציון, הר ציון ירקתי צפון קורבן עולה, ורק על גוג ירקתי צפון. אין ירקתי צפון אחר בתנך. שנזכה לגאולה השלמה, אמן.